בא ביום הבחירות, אבל יאיה, וזה גילוי נאות, היה ראש המטה שלי, כשהייתי ראש מפלגת העבודה. דרך אגב, גם אני צריך גילוי נאות, הוא היה ראש המטה גם שלי, כשהלכנו בהסתדרות ביחד. נכון, נכון, נכון. אז עשינו את הגילוי הנאות, שלום לך יאיה. היי, מה נשמע? אנחנו מוטרדים, מה זאת אומרת? כמו כל מי שנגע אי פעם בתחום הזה. כן, למרות שאיגל כבר לא צריך לדאוג לסנדוויצ'ים של הפעילים בשף, אז נראה לי שהוא יותר רגוע. לא, אני אבל דואג לסנדוויצ'ים של העניים, שאולי ימשיכו להישאר להיות עניים, ואף אחד לא יעשה כלום למענם. ולצערי, אף אחד לא מדבר על הנושא הזה ועל נושאים אחרים במערכת הבחירות הזאת. אבל יאיה, אני שמעתי בקולך זלזול למתח שבו אני צריכה להיות, ואתה עד למתח ולטירוף. של קמפיינים. אגב, גם קמפיין פריימריז, אבל בטח קמפיין ארצי בין מפלגות. שש בערב זה בדיוק השעה שהיית מוציאה סרטון של המצב קשה מאוד, צאו עכשיו לקלפיות, אם אתם לא יוצאים להצביע, אני מפסידה. אז זה כרגע מה זה סרטון שהיינו מקליטים 24 שעות קודם, כן? נכון, וגם עכשיו כל הקלפיות. נכון, בדרגות פאניקה שונות, היה פאניקה א', פאניקה ב', פאניקה ג'. פאניקה ג' זה תעשה את זה שוב? לא יכול. לא, אתה חייב. אחת פעמינו. טוב, עכשיו ספר לנו על האפליקציה הזאת שפיתחתם. מה היא עושה? היא בעצם מאפשרת, אפל וגוגל אישרו אותה והיא נמצאת בחנויות שלהם, והיא בעצם מאפשרת לכל אזרח ישראלי להוריד אותה, ובעצם לסמן את החברים ובני המשפחה שלו שהוא חושש שלא יצאו להצביע. יש סך הכל, אני אגיד לכם את הנתון, אני פה מול הנתון המדויק, יש כרגע 285,300 אנשים שבעצם הומרצו עד שש בערב היום באמצעות וואטסאפים אישיים של אזרחים ישראלים, בערך 90,000 איש בכל הארץ. סתם אזרח שבא לו להמריץ את החברים שלו? אתה יודע הכי טוב, הרי לרוב מה קורה? מפלגות בעצם עושות את זה מלמעלה למטה. שולחות אס-אמס לכל המדינה, שולחות מייל לכל המדינה. לא, לאו דווקא. מפלגות מסודרות בדרך כלל בשעה הזאת, יודעות בדיוק מי מהמאגר של המצביעים שלהם הצביע כבר, ומי לא, ואז מבקשים מהאנשים ברשויות המקומיות להתחיל להטריף את אותם אנשים שלא הלכו לקלפי. נכון, אבל יותר טוב מזה, וזה למדנו עכשיו מהבחירות שהיו בארצות הברית, הדבר שהכי עובד זה וואטסאפים אישיים של חברים ובני משפחה. בן אדם לקראת סוף יום הבחירות הוא אטום לגמרי. כבר לא מעניין אותו כמה אס-אמסים שולחים לו, כמה טלפונים, אף אחד כבר לא עונה לטלפון. ואז הוא מקבל אס-אמס אישי? אישי מאחותו. כן, מאחותו. מאחותו הגדולה, שאומרת לו, רבק, אחי הקטן, תתבייש לך, עוד לא הצבעת? נכון, והכנו תבניות כאלה מסודרות בדיוק לאח, לאחות, לבן משפחה, למשהו כזה, ואתה נכנס לאפליקציה ולוחת על אייקון וואטסאפ, ואז הוואטסאפ שולח את זה לבן אדם שאתה החלטת שיש הכי הרבה סיכוי שהוא לא יצא להצביע עד 10 בלילה היום. וכמו שאמרתי, יש כבר 285,000 הודעות שנשלחו היום. רגע, אבל שנייה, יש משהו שלא הבנתי היה. כן. אתה שולח לאותו אדם, נגיד סתם, אחותו רוצה לקרוא לו ללכת להצביע. אז אתה שולח לו הודעה, אחי היקר, תקשיב, השעה כבר שש ולא הלכת להצביע, ואני מבקש אותך. אבל מי שולח באמת את ההודעה הזאת? זו לא אחותו? לא, אחותו היא באמת זאת ששולחת, זה בעצם יוצא מתוך האפליקציה ברגע שאתה לוחץ על האייקון של וואטסאפ, ואז נכנס לוואטסאפ האישי שלך, ואתה בעצם שולח את זה מהוואטסאפ האישי. כשהבן אדם רואה את זה בפלאפון שלו, הוא בטוח שאתה שלחת את זה, שאתה כתבת את זה, ו-100% ממך, וזה בעצם וואטסאפ אישי, זה לא וואטסאפ מיאיר לפיד או IVR מנתניהו, אלא זה וואטסאפ אישי מבין משפחה או מחבר קרוב. נשמע לי מוכר קצת באופן חשוד. נדמה לי שהיה לנו משהו דומה. רגע, יכול להיות שאת הניסיונות עשית על שלי? כן, בדיוק, עליי הוא עשה את כל הניסיונות, ואז הוא יצא עם הפיתוח המושלם. ועכשיו השתפרנו, כן, עכשיו השתפרנו וזה מושלם. אני אגיד שכן, אחוז ההצבעה הוא לא גבוה, אז אתה יודע, יכול להיות שהוא יכול להיות יותר גרוע. כן, שיוכל להיות יותר גרוע בלי הדבר הזה, אבל זה בעצם איזשהו מהלך כזה תת-קרקעי, של הרבה מאוד וואטסאפים והרבה מאוד אנשים שעושים את זה, ויש לנו גם היום 3,100 מתנדבים ממכינות קדם צבאיות, משנות שירות, ב-1,700 קלפיות, שהם תופסים מצביעים אחרי שהם הצביעו,
ולא שואלים אותם מה הם לא הצביעו. לא שואלים אותם מה הם הצביעו. כלומר, זה, לא, זה לא מוכוון פוליטית למצביעים ספציפיים. לא, אפילו אסור לנו. יש חוק שנקרא חוק V15, שהליכוד חוקק נגד תנועת דרכנו. אין לנו העדפה למפלגה כזאת או אחרת. מישהו יצא מהקלפי, ראו שהוא הצביע, ניגשים אליו. ואז הוא בעצם, יחד איתם, עם המתנדבים שלנו בקלפיות, מוריד את האפליקציה הזאת ושולח את זה לשלושה חברים שלו. שלושה חברים שלו שעוד לא הגיעו להצביע. ואפשר עדיין בשלוש שעות וארבעים דקות שנשארו, פשוט להיכנס לחנויות של אפל או של גוגל, להוריד דמוקרטור, ולשלוח את זה. חשוב לי להגיד שהמידע לא מגיע אלינו. זאת אומרת, בניגוד לאלקטור של הליכוד ושל ימינה, של מפלגות אחרות, ששם המידע בעצם מגיע למפלגה, כאן זה מעגל סגור. אני יכול לראות כמה סך הכל הודעות נשלחו במשך היום, אני יכול לדעת אולי כמה איגל שלח, אבל אין לי את את הדאטה, את המידע. יאיה, אני רוצה רק לדעת איך הצלחת לשחזר את הצרכה של שליש, ארבע שעות לסגירת הקלפיות. יש לך כזה משהו באפליקציה הזאת? פעם פואד התקשר אלינו בטעות כשהוא היה במיטה, והוא התקשר בטעות בווידאו. אתה מספר הכל. זה היה בפייסטיים, הוא התקשר אליי. בפייסטיים. עכשיו, הוא לא התכוון, הוא התכוון להגיד בהצלחה. עם פיג'אמה שרואים רק את הסנטר שלו, כן? כן, אז פואד זצל פעם התקשר לשלי להגיד לה בהצלחה בבחירות, ובטעות הוא היה בפייסטיים כזה ובפיג'אמה. בשכיבה. בשכיבה, וזה היה משהו שהיה... זה לא היה פואד, זה היה הסנטר של פואד והיה פיג'אמה. רגע, הוא היה בשכיבה על הבטן או על הגב? על הגב. על הגב. ואז זה בעצם היה עוזר להקלטת הסרטונים. יאיה פינק, מנכ"ל תנועת דרכנו, תודה רבה ותעבדו קשה, כי אחוזי הצבעה לא משהו. את עושה תעמולה? ממשיכים עד 10 בלילה. זה לכולם? לכולם. כן. תעשה לי טוב, תמריץ לי את הקטע של בן גביר, חזק. אני עכשיו שולח לך את האפליקציה. תעבוד על זה. תודה, יאיה. בהצלחה, ביי. שלום, שלום. עכשיו אנחנו עם מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי. שלום, מיכאל. שלום, חברים. איך זה לנשום ביום הזה? קשה, אי אפשר לנשום, המקום היחיד שאפשר לנשום זה באולפן. בחוץ, אביך, אי אפשר לנשום. האמת, נכון. כמעט אף אחד לא מצליח לנשום, אבל בכל זאת אני חושב שאתם צופים ב...